בעזרת השם היום יהיה שיעור מיוחד, שיעור בעזרת השם מבוא לתלמוד, לתורה שבעל פה, שנקרא בפי חז"ל הים הגדול. מהי בעצם תורה שבעל פה? מהי בעצם כל המערכת התלמודית שיש לנו היום שנקרא גמרא? מה ההבדל בין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה? מדוע אנחנו צריכים, מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לנו גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה? דבר שני, מה מונח בתוך התלמוד? למה זה מחולק? מי כתב את התלמוד? מי כתב את המשניות? כמה תנאים והמוראים? מה ההבדל בין תנאים למוראים, לסבוראים, ראשונים, אחרונים, עד להלכה להיום? ואיך נוצרו כל המחלוקות? איך יש כל כך הרבה מחלוקות בחז"ל, שכל כך הרבה דעות לכל הכיוונים? ויותר מזה, שהגמרא אומרת, בירובין י"ג עמוד ב', בגיטין ו' עמוד ב', אלו ואלו דברי אלוקים חיים. גם הוא צודק וגם הוא צודק, כולם צודקים. איך ייתכן שיש כל כך הרבה דעות בתלמוד, במשניות, בהלכות, וכולם צודקים? איך יכול להיות ששתי יהודים ושתיהם צודקים? איך זה יכול להיות שאלו ואלו דברי אלוקים חיים? ויצ הלכות. ועוד צריך להבין, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שבכתב, תורה שהיא בעצם סתומה וחתומה, לא מובנת כלום, אי אפשר להבין שום דבר בתורה כמעט, את כל התרי"ג מצוות שיש לנו היום, בלי תורה שבעל פה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה בלי לפרש אותה כבר על ההתחלה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חמישה חומשי תורה בלי כל הפירושים שבאו ביחד? למה צריך תורה שבכתב ותורה שבעל פה? מה ההבדל ביניהם? למה כבר מההתחלה לא נתן לנו הכל? משל למה הדבר דומה? זה כמו אדם שלקח עובד, אמר לו, תשמע, אני רוצה שתעבוד כך וכך, כך וכך שעות, בשבוע הזה תעשה את השעות האלו, אני רוצה שתעבוד בבניין. בא לו למחרת, נו, למה אתה לא עובד? אומר לו, לא אמרת לי מה? לא הבנתי בדיוק מה אני צריך לעבוד. אמר לו, אבל אני אמרתי לך שאתה צריך לעבוד, אם אתה לא תעבוד, אני אקח אותך אני אעניש אותך. מה אתה רוצה? אתה נתת לי עבודה, לא נתת לי מה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, נתן לנו תרי"ג מצוות, מצוות עשה, מצוות לא תעשה, ואמרנו, אם לא תשמעו על מצוות השם, ונתתי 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 ועשיתי. סליחה, הסברת לי מה זה שבת? הסברת לי מה זה תפילין? וקשרתם לאות על ידיך, אני אתן לכם דוגמה, והיו לו תוטפות בין עיניך, מאיפה? לא כתוב לי שום דבר איך להניח תפילין. מה זה תוטפות? מה זה שבת? אל יצא איש ממקומו ביום השבת, לא תעשה כל מלאכה, מה זה כל מלאכה? אז אסור לעשות כלום. מה זה בכלל שמירת שבת? איך, מה, אני צריך לשמור על מישהו? על מי אני צריך לשמור? מה, אני אקדח, אני צריך לשמור על מישהו? מה זה שמירת שבת? נתת לי איזה אינסטרקשן שאני יכול לשמור עליהם? נתת לי איזה פירוש? איזה דיטלס? למה יש הבדל בין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה? ואיך כל ההשתלשלות ממשה רבנו עד היום, מאז שמשה קיבל תורה מסיני עד לימינו אנו, איך הכל הולך, כל כך הרבה זרמים, כל כך הרבה דברים, איך היה כוח לחז"ל לפרש פסוקים מהתורה ולהגיע לידי מסקנות שונות, איך המורה הזה, תנא כזה, הגיע למסקנה כזאת, רבי עקיבא אומר ככה, רבי יהודה אומר ככה, רבי מאיר אומר ככה, כל אחד אומר משהו אחר. מי אמר שהוא צודק? מה, יכלו לעשות בתורה ככל העולה על רוחם? האם התורה שבעל פה כבר הייתה כתובה לפני כן ורק עברה מדור לדור, או שבאמת כל אחד ואחד היה לו אפשרות לפרש? מה הולך באמת בכל התורה שבעל פה, בכל העניין של התלמוד? אנחנו נתחיל לפרש לאט לאט, בסוף אני אתן גם מקום לשאלות. נושא מאוד מאוד מורכב, ולאט לאט נפרש אותו מההתחלה, יהיו מוכנים. כשמשה רבנו עלה להר סיני, אומר לו הקדוש ברוך הוא,
אומר לו הקדוש ברוך הוא, עלה אל ההר ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה. מה זה התורה והמצווה? עלה אל ההר, משה רבנו עלה בו"ב סיוון לקבל תורה מהקדוש ברוך הוא. קיבל, עלה למעלה 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכל ומים לא שתה. הקדוש ברוך הוא לימד אותו את כל התורה כולה. אמר לו, עלה אל ההר ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה. דורשים חז"ל, מה זה לוחות האבן? זה לוחות הברית. התורה, תורה שבכתב, והמצווה, תורה שבעל פה. אומרת הגמרא, המדרש מביא, גם כן אמר לו הקדוש ברוך הוא, בארץ, זה אלה המשפטים והתורות, מה שכתוב בתורה, אלו המשפטים והתורות אשר ציווה השם ביד משה, אחד תורה שבכתב, אחד תורה שבעל פה. בא הקדוש ברוך הוא ונתן למשה רבנו עשרת הדיברות, רק על עשרת הדיברות, על לוחות הברית, ולמעלה לימד אותו את כל התורה שבכתב ואת כל התורה שבעל פה. אם היה רק נותן לו תורה שבעל פה, אם היה רק נותן לו את עשרת הדיברות, אולי צריך 40 יום ו-40 לילה. היה ביום אחד עולה, ביום אחד יורד. מה זה עשרת הדיברות? בסך הכל עשר דיברות. לימד אותו את כל הטעמים של כל מצווה ומצווה, וכל ענפיה, ומה שעתיד תלמיד לחדש, מה שעתיד תלמיד ותיק לחדש, דקדוקי סופרים, עד סוף כל הדורות לימד אותו. כל הספרים וכל הפירושים וכל המקראות וכל הכל ידע משה רבנו. עד כדי כך שמביאה הגמרא במנחות כ"ט עמוד ב', שירא לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו דור דור ודורשיו. ראה את דורו של רבי עקיבא ואמר לו, מי מעכב עליך? למה אתה לא נותן לי את התורה כבר? אמר לו, תראה, יש רבי עקיבא שדורש תילי תילים של הלכות על כל קוצו של יהוד. יש לנו תגים על שעטנז גץ, נכון? יש לנו תגים בתורה. הוא היה דורש תילי תילים של הלכות. ומשה רבנו לא היה מבין את השיעור, לא הבין מה שרבי עקיבא אמר. עד שרבי עקיבא אמר, הלכה למשה מסיני, נחה דעתו של משה רבנו. אז הראה לו, לימד אותו הקדוש ברוך הוא גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה, וזה מה שאומר הכתוב, מימינו אש דת למו. מה זה אש דת למו? אותיות תלמוד, שקיבל משה רבנו גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. וכך לשון הרמב״ם, אומר הרמב״ם בהקדמה למשניות, כל המצוות שנתן הקדוש ברוך הוא למשה בהר סיני, נתן לו אותם בפירושם. היה אומר לו את המצווה, ואחר כך היה אומר לו את הפירוש שלה. כל פרטי המצוות הכלולים בספר התורה, ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה, התורה שבכתב, והמצווה זו פירושה של תורה שבעל פה. לכן, במעמד הר סיני, בא משה רבנו וקיבל גם את תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. היה מעמד כביר לעיני מיליוני בני אדם. ונתנו הקדוש ברוך הוא את הכל, את כל הפירושים. כשירד מהר סיני לימד לעם ישראל את כל התורה ואת כל הפירושים של כל המצוות. וכך אומרת הגמרא בעירובין, נ"ד עמוד ב', איך משה רבנו לימד את התורה. הגמרא אומרת, משה רבנו היה לומד והיה מוסר את השיעור ליהושע בן נון. שמעו מה שאומרת הגמרא, כיצד סדר משנה משה לימד, למד מפני הגבורה, נכנס אהרון ושנה לו משה פרקו, נסתלק אהרון וישב לשמאל משה, נכנסו בניו ושנה להם משה פרקן, נסתלקו בניו, אלעזר ישב לימין משה והתאמר לשמאל אהרון. רבי יהודה אומר לו, למה אהרון לימין משה? נכנסו אחרי זה זקנים ושנה להם משה, ואחר כך נכנסו כל העם ושנה להם משה רבנו. נמצא ביד אהרון ארבע, ביד בניו שלושה, ביד הזקנים שניים, ביד כל העם אחד. ככה לימד משה רבנו את כל התורה כולה לכל עם ישראל, עם כל הפירושים וכל הדקדוקים. ובאמת, בתורה שבכתב יש כמה רמזים לתורה שבעל פה. אתן לכם דוגמה, איפה כתוב בתורה שצריך שחיטה? תמצאו לפסוק שצריך לשחוט. לא כתוב בשום מקום. וזבחת כאשר ציוויתיך. איפה ציווית עליי שצריך לשחוט? לא כתוב בשום מקום. תשאלו מישהו אם יש כזה פסוק. וזבחת כאשר ציוויתיך. אמרו חז"ל, מה זה כאשר ציוויתיך? איפה? ציוויתיך בתורה שבעל פה, בגמרא. שם בגמרא בחולין. איך שוחטים, איזה בהמות כשרות, איזה בהמות לא כשרות, מתי מותר, מתי אסור, מי ראוי לשחוט, איזה אנשים ראויים לשחוט, איך עושים את השחיטה, קנה ובשת, איך עושים את כל הדברים האלו. זבחת כאשר ציוויתיך.
אז ככה התורה עברה מדור לדור, כמו שאומרת המשנה, במסכת אבות, וזה גם פלא. איך יכול להיות? אני אתן לכם דוגמה, אדם מוציא עכשיו אנציקלופדיה, שש כרכים, מביא לך כל מיני פילוסופיות וכל מיני דברים, רעיונות, מאמרים, הוא לא כותב מי המחבר, לא כותב מאיפה ליקט אותו, לא כותב מאיפה זה בא, כותב לך את כל. בכרך הרביעי, בסוף הכרך הרביעי, כותב לך, אתה יודע מי כתב? כל הזכויות שמורות לזה ולזה, וזה הפרופסור הזה, וזה למד עם זה, וזה... מתחילה המשנה, שרבי יהודה הנשיא עמד וקיבץ את כל המשניות, כן? רבי יהודה הנשיא, 200 שנה לפני הספירה, רבי יהודה הנשיא עמד, רבי יהודה הנשיא היה, נקרא רבי, הוא היה תלמידו של רבי שמעון בר יוחאי, ראה שכל עם ישראל עומדים לשכח את התורה, מדור לדור אנשים מתחילים לשכוח, עת לעשות להשם יפירו תורתך, בא וקיבץ את כל המשניות, את כל מה שלמדו בכל הבתי מדרשות, בפומפידיטה, במערבה, בנהרדאה, בסורה, במחסיה, במטה מחסיה, כל מיני ערים וכל מיני ישיבות, היה ראש שיבת בבל, היה ראש שיבת בארץ ישראל, היה ראש ישיבות בפומפידיטה, כל אחד היה ראש שיבה, לא אלפי תלמידים. הם היו עוברים מדור לדור. איך הם היו מוסרים את השיעורים? הרי לכל רב היה לו אלפי תלמידים. הישיבה הכי גדולה היום, אתם יודעים כמה היא מונה? יש ישיבה בירושלים, שעשרת אלפים איש, ישיבת מיר, בליקוד יש 6,000 איש. אבל פעם היה להם 10,000 ו-24,000 אפילו רבי עקיבא. איך הם מסרו שיעור ל-24,000? איך התורה עברה מדור לדור? מסבירים חז"ל ככה, איך זה היה. היה עומד על ההר, הרב היה עומד על ההר, בלי רמקול. וכל התלמידים עומדים מסביב להר, לפעמים על כמה ערים. לא היה מקום לאכלס את כולם. והרב היה מוסר את השיעור, היה עומד המורה אחרי 10 שורות. מה זה המורה? מי שהיה מתרגם ומפרש וחוזר על השיעור של הרב. הרב היה מוסר את השיעור, הרב היה ראש שיבה, הגאון, שאומר את כל ההלכות, מתחיל הלכות בישול, מתחיל הלכות שבת, צריך לעשות ככה, צריך לעשות... המורה בא ומוסר שיעור ל-10 שורות הבאות. אחרי 10 שורות יש עוד המורה, עוד בן אדם שעומד באמצע חכם, שמעביר לעוד 10 שורות ועוד 10 שורות ועוד... עד שכדי כך שאני אומרת, בשיעורו של רבונה היו עומדים 14 המוראים. בשיעורו של רבי עקיבא היו עומדים 20 המוראים. מאחד לאחד, מאחד לאחד לאחד, עד שכך היו. וכשהיו מסיימים את השיעור, מה שאומרת הגמרא בכתובות סמ"ו, איך היו יודעים שהיה נגמר השיעור של רבונה או של רבי עקיבא? היה עושן מתאמר מההר, כל האבק. תראו לכם קמים מהשיעור. כל האבק היה מתאמר. וכל האבק היה עולה למעלה, ככה יודעים שמסתיים השיעור. והתורה עברה מדור לדור. עד שבא רבי יהודה וסידר את כל המשניות. עשה וקיבץ את כל ההלכות. רבי יהודה אומר ככה, רבי מאיר אומר ככה, רבי שמעון אמר ככה, רבן גמליאל אמר ככה. זה היה לו ככה, בהלכות סוכה, בהלכות שבת, בהלכות ברכות, בהלכות ייבום, בהלכות חליצה, בהלכות קידושין. עמד וסידר 6 סדרי משנה. לפני כן היו 600 סדרי משנה, אומרת הגמרא. היה לו לאברהם אבינו, אומרת הגמרא בעבודה זרה, היה לו 400 פרקים בעבודה זרה, והיום יש לנו רק 5 פרקים. אבל ראה שאין לא יכולים כל כך הרבה, עמד וצמצם את הכל בקיצור. לכן, תכף אנחנו נגיע איך הגמרא מתפרשת ואיך הכל משתלשל ואיך הגיעו המחלוקות, שנייה. עמד ותמצא את הכל בקיצור. זה 6 סדרי משנה. הסדר הראשון, סדר זרעים. סדר זרעים שכולל בתוכו מסכת ברכות. סדר זרעים זה כל הדיני חקלאות. כל הדברים שאדם שותל וגודל לו, כל הדיני פירות, כל הברכות שיש לנו, כל מיני תשעים, מיני עשבים, ברור פה אדמה, מי אמר שצריך לברך? כל הדברים האלו, וכל דיני כלאיים, ודמי, ופאה, וביקורים, כל הדברים האלו סדר זרעים. סדר מועד, זה הסדר השני, שיש בו את הלכות שבת, מסכת שבת. זה כל דיני שבת וכל החגים וכל התעניות. מסכת שבת, מסכת פסחים. מסכת שקלים, מסכת יומה, מה זה מסכת יומה? הלכות יום כיפור, יומה, זה היום הקדוש בשנה, מסכת סוכה, נכון? אחרי זה יש לנו ביצה, מגילה, תענית, חגיגה, מועד קטן חגיגה, הסתיים סדר מועד. סדר שלישי היה סדר נשים, סדר נשים, כל דיני אישות. אדם צריך מקדש את אשתו, אדם מתגרש משתו, אדם נפטר לו אשתו, אדם נפטר לבעלה, היא מחולצת, מייבמת,
כל דיני אישות, שזה מתחיל מיבמות כתובות, אחרי זה מסכת נדרים, אחרי זה מסכת נזיר, סוטה, גיטים וקידושים. זה סדר השלישי. אז יש לנו ברכות, סדר זרעים, יש לנו סדר מועד, סדר נשים, שזה ראשי תיבות, זמן. זמן נקת. מה זה נקת? סדר נזיקים. מה זה סדר נזיקין? עמד וקיבץ את כל ההלכות שקשורים לנזיקים אל אחד לשני. מסכת בבא קמא, מסכת בבא מציעא, מסכת בבא בתרא, מסכת סנהדרין, מכות, שבועות, עבודה זרה ומסכת אבות בסוף. כל הדיני נזיקים, אדם נזיק לחברו, אדם גנב לחברו, אדם השחית, אדם נתקע בחברו בדרך, אדם נפל, אדם לקח לחברו את הבית, דיני קרקעות, דיני חזקות, דיני כל הדינים משפטיים, כל עריכת דין. זה בסדר נזיקין. אחרי זה יש לנו סדר קודשים, נקת. מה זה קודשים? כל דיני הקודשים, כל הזבחים והמנחות, וכל זבחים, מנחות ובחורות וערכין ותמורה וקריטות, כל המסכתות האלה קשורים לכל דיני קודשים של בית המקדש. כל הקורבנות, איך מקריבים, איך היו עושים סולת, איך היו זובחים, איך היו עושים לשמה, איך היו שוחטים, איך היו עושים את כל הזבחים בבית המקדש. ואחרי זה, בסוף, סדר טהרות. טהרות כל דיני טומאה וטהרה, שזה כולל כל דיני אוהלות, כל דיני נגעים, אדם שנטמא למת, עד כמה הטומאה עולה, כל הדינים שכל הדברים האלו, זה סדר טהרות. אז יש לנו זמן, נקת, שישה סדרי משנה, זרעים, מועד, נשים, נזיקים, נכון? וקודשים וטהרות, זמן נקת. זה רבי יהודה הנשיא. עמד וקיבץ את כל המשניות. עכשיו, יש לנו גם ברייתות. ברייתות שמובאות בגמרא, שהן ברייתות שלא נכנסו למשנה, לא הספיק ולא הכניס אותם לתוך המשנה. זה התלמידים כתבו לאחר מכן, אבל יש לה כוח של משנה, שגם יש הרבה דעות והרבה דברים שיש להם משקל כמו של משנה. עכשיו, לאחר כתיבת המשנה... בברייתה, אם אתה לא מבין, יש איזה משהו שסותר בברייתה לגמרא? לא. שנייה, אני תכף אסביר, אני תכף מגיע לגמרא. אחרי 400 שנה מחתימת המשנה, בא רבינה ורבשי וראו שיש כל כך הרבה משניות סתומות, לא בלשון סתומה, בלשון סתומה הכוונה לא מובנת, יש סתירה בין הברייתא, בין הרישא לסיפא, בין ההתחלה לסוף, יש, המשנה לא מובנת, חסרים קטעים, יש הכל בקיצור, מה הכוונה של המשנה, אם מדובר ככה, אם מדובר ככה. למה המשנה אמרה בצורה כזאת? איך התנא אומר פה ככה, הרי הוא סתר את עצמו במקום אחר, לא מובנים. עמד רבינה ורבשי עמדו, שומעת הגמרא, בבא המציאה, בדף פיוו, עד רבינה ורבשי, שהם סידרו את כל הגמרות, לקחו את כל הישיבות ועמדו, וסידרו את הכל לפי מסכתות. ועמדו וסידרו את התלמוד בבלי, שזה תורה שבעל פה. שזה פירוש על כל המשניות שרבי יהודה הנשיא סידר, מה הפשט שלו במשנה, כמה סתירות במשנה, כמה ראיות, מאיזה פסוקים, המשנה אומרת שצריך לברך, מי אמר שצריך לברך, מאיזה פסוקים לומדים, איך יש פשט בפסוק, הוא הבין ככה, הוא הבין ככה, כל הפירושים, כל הדברים האלה, רבינה ורבשי חתמו את התלמוד, והם לקחו את כל מה שהיה בזמנה, כל התנאים וכל האמוראים, וכל שהתקופה של התנאים הייתה בשנת 3,400 עד 3,900. אחרי זה היה תקופה של האמוראים, מ-3,948 עד 4,260, תקופה של עוד 300 שנה. אחרי זה היה תקופה של סבוראים, אחרי התנאים, אחרי האמוראים, היה תקופה של סבוראים. ואחרי, מתקופה של 4,260 עד 4,800, מ-4,800 עד 5,725, היה תקופה של הראשונים, שזה הרמב״ם, עריף, הראש, ככה הגיעה כל ההשתלשלות, אני תכף אגיע לזה. יש לנו ראשונים, ואחרי זה יש לנו את האחרונים עד ימינו. עכשיו. למה אנחנו באמת צריכים, יש בדיחה, יש איזה סיפור שפעם אחת הגיע. כומר אחד לרב, אמר לו, הרב, אני רוצה שתלמד אותי גמרא. גם אני רוצה ללמוד גמרא. אמר לו, לא, זה לא בשבילך, אתה לא תבין כלום. אמר לו, באמת, אני רוצה ללמוד גמרא, מה הבעיה? למה רק אתם? אמר לו, אתה לא תבין כלום. שיגע אותו, בסוף הוא אמר, אתה יודע מה? אני אשאל אותך שאלה, אם אתה עונה לי עליה,
אני ואתה חברותא מהיום, לומדים גמרא ביחד. אמרנו שניים שנפלו לארובה. שניים נפלו מהגג בתוך הארובה. אחד נפל ויצא נקי. אחד נפל ויצא כולו מלוכלך פחם. מי צריך להתקלח ראשון? מי הולך להתקלח? אמרנו זה שיצא מלוכלך, הולך להתקלח, מלוכלך. השני שיצא נקי, הוא לא צריך. אמרנו הרב, לא, אתה רואה שאתה לא מבין. המלוכלך מסתכל על השני, הוא רואה שהוא נקי, הוא חושב שגם הוא נקי, אז הוא לא הולך להתקלח. הנקי מסתכל על המלוכלך, הוא רואה שהוא מלוכלך, הוא הולך להתקלח. אמר לו, הרב, מה, אני לא... מה זה השאלה הזאת? אמר לו, אני אשאל אותך עוד שאלה. שניים שנפלו בארובה, אחד יצא נקי ואחד יצא מלוכלך. מי צריך ללכת... מי הולך להתקלח? אמר לו, זה שיצא נקי, הוא מסתכל על המלוכלך, חושב שהוא מלוכלך, הוא הולך להתקלח. השני מלוכלך, חושב שהוא נקי, הוא לא הולך להתקלח. אמר לו, לא. אז זה שמלוכלך, הוא מסתכל במראה, הוא רואה שהוא מלוכלך, הוא הולך להתקלח. אז זה שהוא נקי, הוא רואה שהוא במראה נקי, אז הוא לא הולך להתקלח. מה לא הרב, מה זה? לא אמרת לי שיש שם המראה. שיגע אותו. לא אמרת לי שיש שם המראה. אוקיי, עכשיו שלישי. אמר לו, אתה יודע מה, אני אשאל אותך פעם אחרונה. אמר לו, אתה רואה שאתה לא מבין, צריך לחשוב על כל האפשרויות. אין רק ראש בקיר. על כל הסיטואציות האפשריות. אני אשאל אותך עוד פעם שאלה. שניים שנפלו מהארובה, אחד יצא נקי ואחד יצא מלוכלך. מי צריך ללכת ראשון? מי הולך להתקלח? אמר לו, תלוי, אם יש שם מראה, אז הוא מסתכל, אז הוא רואה שהוא מלוכלך, הוא הולך, אם אין שם מראה, אז הוא מסתכל עליו, הוא הולך להתקלח, והשני לא. אמר לו, לא. אמר לו, אתה רואה שאתה לא מבין? אמר לו, מה עכשיו לא בסדר? אמר לו, כל מה שאני עונה לך, אמר לו, אתה רואה שאתה טיפש? איך יכול להיות ששניים נפלו בארובה, אחד יצא נקי ואחד יצא מלוכלך? לכן, לימוד גמרא, לימוד גמרא והתלמוד בבלי כל כך לאורך כל הדורות זה הספר הכי גדול בעולם שיש פה כל כך הרבה פירושים שנכתבו עליו לאורך כל הדורות וכל כך הרבה רבדים וזה מה שהפשט שאומר הזוהר 70 פנים לתורה שיש כל כך הרבה אפשרויות להבין הכל ובמשך כל הדורות שפירשו את כל המשניות וכל הגמרות והכל עד שהגיעו להלכה עכשיו אחרי שהגיעה הגמרא בא הרמב״ם ראה שיש כל כך הרבה פיזור, איך נדע מה ההלכה? אני עכשיו בא לברך, רבי יהודה אומר לי בורא מיני תשעים, הוא אומר לי בורא פרי אדמה, הוא אומר לי בורא פרי העץ, זה עץ. הוא אומר לו, תשמע, אבל יש פה שורשים, הוא מחליף גזעו, הוא לא מחליף... מי אני עושה? בא הרמב״ם, אחד מגדולי הראשונים, חיבר את הספר היד החזקה לרמב״ם, 14 חלקים, וחילק אותם לפי נושאים, לא לפי מסכתות הש"ס, לפי נושאים. יש נושאים של אישות, יש נושאים של קורבנות, יש נושאים של שבת, יש נושאים של חופה וקידושין, יש נושאים של דיני נזיקין. חיבר את הכל. בא לעומתו הריף, הריף הראשון, שלקח את כל הגמרא וציטט רק את הבאטם ליין. מה להלכה? והלכתה כך וכך, הריף בסוף הגמרא, תראו תמיד בסוף הגמרא, יש הריף, זה כל הגמרא, אבל בתמצות רק את הבאטם ליין. שבן אדם יפתח, מה אני עושה? הלכות שבת אני צריך לעשות ככה? הלכות קידושין, הלכות נזיקין? מה הבאטם ליין? הריף. בא הרמב״ם כנגדו ועשה לא על פירוש הש"ס, לא לפי סדר הש"ס, שזה שישה סדרים, זה ראשי תיבות ש"ס, זה התלמוד, אלא על פי סדר לפי ההלכות. בא לעומתו הראש, הראש היה, ראה, שרק הספרדים פה לקחו את העניינים לידיים. הראש גדל באשכנז. היה רבותיו של אשכנזים, היה באשכנז, היה להם מנהגים אחרים, כל מיני דברים, עשה קיצור פסקי הראש. פסקי הראש לקח את כל הגמרות, כל התמצותים, מה שהכל בסוף, תמצות. זה כמובן אחרי שיש לנו את רש"י, שמפרש את כל התלמוד, יש לנו את בעלי התוספות, שזה נכדים של רש"י, שזה רבנו תם, רבנו יצחק, רבנו יעקב, נכדים של רש"י, ועוד 200 בעלי התוספות. שהיו מהראשונים, רש"י הוא מפרש את הגמרא אחד על אחד, מה הפירוש של כל מילה, כל דבר, הוא פרשן, ותוספות זה התוספות שחולקים ומפרשים ושואלים מכל מיני גמרות ותירוצים ומתרצים והם עושים, איך אומרים, פלפול, עד שמגיעים למסקנה מסוימת, אלא נראה ככה והם מפרשים מה הפשט בגמרא אחרי שמקשים מכל מיני גמרות. הבן של הראש, רבנו יעקב, בא הראש, הוא בא על הטורים, יש לנו בא על הטורים על התורה, אתם יודעים שהוא חיבר את הפירוש של התורה בלילה אחד, היה גאון מהלך. והוא חיבר את ארבעה טורים. מה זה ארבעה טורים? הוא חיבר את ארבעה טורים
שזה הטור שיש לנו היום, ארבעה טורים, שזה על פי סדר נושאים. יש לנו טור הראשון, אור החיים. כל האור החיים זה כל מה שהאדם עובר במשך היום. מי הלכות ברכות על... מהתחיל, ברכות השחר, הלכות, ברכות השחר, הלכות התפילת שחרית, תפילת מנחה, תפילת ערבית, כל אור החיים, כולל שבת, כל החגים, כל התעניות, כל הסוכות, חנוכה, פורים, כל הדברים, סידר הכל באור החיים. אחרי זה יש לנו יורה דעה, שזה כולל הלכות תלמוד תורה, הלכות צדקה, הלכות תלמיד חכם, הלכות כיבוד אב ואם, הלכות נידה. יש לנו אבן העזר, אבן העזר כולל הלכות אישות, גירושין, קידושין, כל הדברים שקשורים לאישות, ייבום, מחליצה, כתובות, הכל, סידר את הכל באבן העזר, והחלק הרביעי זה חושן משפט, כל דיני נזקים, אסף את כל הפסקי הראש, תראו בטור, כך כתב אדוני אבי הראש, והרמב״ם כתב ככה, הוא לקח את כל התמצות שכבר כתבו הרמב״ם והכל, זה הגיע הטור. בא השולחן ערוך, מרן, רבי יוסף קארו, לפני 500 שנה בערך, והוא כתב פירוש על הטור, שנקרא בשם בית יוסף. בא המגיד ולמד עם הבית יוסף, למד איתו כל לילה. המגיד, המלאך מן השמיים, יש תשובות מן השמיים. שאל אותו שאלות ותשובות והוא כתב הכל על הכתב. היה לומד איתו חברותה, גם אליהו הנביא התגלה עליו. היו שלושה אנשים שהיו ראויים שתיכתב השולחן ערוך על ידם, רבי משה אישרליס, השולחן ערוך רבי יוסף קארו והמהר"י בן לב. בסוף השולחן ערוך מרן, רבי יוסף קארו, מרן זה ראשי תיבות, 200 רבנים נסמך. לקח את הטור וכתב עליו פירוש. לקח את הטור, השולחן ערוך, וכתב עליו פירוש בית יוסף. איך אתה אומר שהרמב״ם אומר ככה, איך אתה אומר שהראש אומר ככה וככה וככה, וכתב קושיות מהגמרות והכל, זה הפירוש שיש בצד, ובסוף הוא חיבר שולחן ערוך. בדם ליין. איך הגיע השולחן ערוך? עוד הפעם. היה לנו טריף את הרמב״ם את הראש, נכון? בא רבי יעקב בר אשר, שזה הבן של הראש, עשה ארבעה טורים. הבית יוסף כתב עליו פירוש, על ארבעה טורים, ומזה הוציא שולחן ערוך בדם ליין. מה חייב אדם לקום בבוקר, ישכים מעבודת הבורא, הולכי נשמה, הלכות ציצית, הלכות תפילין, הלכות פרקות השאר, כל ההלכות, מה שיש לנו, שולחן ערוך, שזה גם מחולק לפי אור החיים, יורה דעה, אבן העזר וחושן משפט. ועליו יש את המפרשים, שזה טורי זהב, השח והטז והמגן אברהם וכל המפרשים שיש לנו היום, עד שהגיעו למפרשים של אחרוני בני דורנו, המשנה ברורה שהתפרסם בכל העולם, עובדיה והחידה והבן איש חי וכל אחד, כל הפירושים שיש שם על השולחן ערוך, וזה הגיע עד לדורי דורנו, עד לאחרונים דורנו שתמצאו ותמצאו, והביאו את ההלכות הכל למעשה היום, אפדייט, לעולם, לחיים שלנו. עכשיו, איך ייתכן שיש כל כך הרבה מחלוקות? איך התחילו בעצם המחלוקות? מזמן משה רבנו? אומר הרמב״ם בתחילת פירושו למשניות, יש איגרת של הרמב״ם שלמה, מאמר שלם, להסביר איך ייתכן. משה רבנו קיבל תורה מסיני, אומרת המשנה באבות, ומסרה ליהושע. ישוע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה, אנשי כנסת הגדולה 70 חברי כנסת, 120 חברי כנסת. ואנשי כנסת הגדולה אחרי זה היה זוגות, 12 זוגות, כמו שהמשנה באבות מביאה, רבי יוחנן בן איסטרדה, רבי יוחנן איש ירושלים. אחד היה נשיא, ואחד היה אב בית דין. הגיעו 12 זוגות עד הלל ושמאי. עד כאן לא הייתה מחלוקת בעם ישראל. משה העביר את כל התורה אחד לאחד ואחד לאחד וכל הנביאים, שהיה לנו 48 נביאים, מה שהגמרא מביאה במסכת מגילה, 48, יש כאלה אומרים 200 נביאים, נביאים נשארו על אנשי כנסת הגדולה, שהכנסת הגדולה ידעו 70 שפות והיו בקיאים בכל החוכמות שיש, והיו בעלי רוח הקודש, שלושה מהם, חגי, זכריה ומלאכי, שהיו מהם נביאים, וכולם היו בעלי רוח הקודש, והם מסרו, אחרי זה התחיל תרופת הזוגות, שזה תרופה של התנאים, ו... אז עד שהגיע להלל השמי, שהלל היה הנשיא של עם ישראל, ושמי היה אב בית דין. והתחילו לחלוק ביניהם. הלל אומר ככה, שמי אומר ככה, כמה מחלוקות יש בין הלל ושמי? מביאה המשנה במסכת עדויות, שלוש מחלוקות בלבד יש בין הלל ושמי. באו התלמידים של הלל ושמי, והתחילו לחלוק ביניהם. עד הלל ושמי לא היה מחלוקת? רק שלוש מחלוקות. לא, עד הלל ושמי כמעט לא היה מחלוקת. מאחורה לא היה מחלוקת. כמעט ולא היה מחלוקת. הם היו עיראקים. עכשיו. זה הבעיה. עכשיו,
תקשיבו, תקשיבו איך התחיל הכל. כשהגיעו להילל, בית הילל ובית שמאי, זה הכוונה, בית הילל ובית שמאי, זה התלמידים של הילל ושמאי. ששמאי היה קשוח ומאוד תקיף, והילל היה מאוד עדין, מאוד רך. כמו שהסיפור הגמרא בשבת מביאה, בדף למד, שהגיע אותו אחד להילל ואמר לו, שאל אותו כל מיני שאלות משונות, למה הכושים ככה, למה הסינים עם עיניים כאלו, למה הכושים... זה, או אמר לו, גיירני על מנת שתלמד אותי את כל התורה על רגל אחת, שמאי דחפו באמת לבניין, אמר לו, תעוף מפה, תגיד את הנורמלי. והילל בא ואמר לו, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. אחרי זה אמר לו, כמה תורות יש לכם? אמר לו, יש לנו שתי תורות, אחת תורה שבכתב, אחת תורה שבעל פה. אמר לו, אני מאמין רק בתורה שבכתב, תלמד אותי רק בתורה שבכתב. שמאי דחפו באמת לבניין. הילל אמר לו, בוא אני מוכן ללמד אותך. שמאי היה מאוד תקיף, הוא היה דין. ככה האריזל מסביר, ששמאי היה מאוד תקיף, לכן ההבנה שלו הייתה אחרת בדברים מסוימים, והוא מסביר גם באיזה דברים בדיוק הוא חלק, ולמה הוא הגיע למסקנות כאלו. והילל היה מאוד חסד. לכן, אומרת הגמרא, בעירובין, בדף י"ג עמוד ב', שלוש שנים, תראו מה אומרת הגמרא, נחלקו הלל ושמאי. שלוש שנים נחלקו בית הלל ובית שמאי, אומרת הגמרא. הלל אומרים הלכה כמותנו, והללו אומרים הלכה כמותנו, יצא בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. והלכה כבית הלל. איך יכול להיות? אלו ואלו דברי אלוקים חיים, הוא אומר מותר, הוא אומר אסור, הוא אומר טמא, הוא אומר טהור, איך יכול להיות ששניהם צודקים? יצא בת קול ואבכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוקים, מפני מה זכו לקבוע הלכה כמותם? מפני שנוחים ועלובים היו. ושונים דבריהם, הם היו שונים דברי בית שמאי קודם ואחרי זה דבריהם. ברור שהיו ענבים, יש כאלה רבנים, אני אומר, אני... לא, יש כאלה מזכירים גם כן את הדעות האחרות. ולא עוד אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. ללמדך שכל המשפיל עצמו הקדוש ברוך הוא מגביאו, וכל המגביא עצמו הקדוש ברוך הוא משפילו, וכו' וכו'. נפסקה הלכה כבית הלל. אלו ואלו דברי אלוקים חיים, איך יכול להיות? איך יכול להיות? שתלמידי בית שמאי ותלמידי בית הלל התחילו לחלוק ביניהם. איך הגיעו לידי מחלוקת? הרמב״ם שואל עוד שאלות. איך יכול להיות שהגמרא במסכת ראש השנה שואלת, מה זה שופר? כיצד אנחנו תוקעים בשופר? ילו ליליל, כמו יללה, או גנוח וגנוח, אומרת הגמרא, איזה שופר תוקעים? יש כאלה אומרים שופר של פרה, אחד אומר שופר של עיל, אחד אומר שופר של זה. תגיד לי, שואל הרמב״ם, מה שייך פה לחלוק? לך אחורה ואחורה ואחורה, איזה משה רבנו, איזה ויעביר כל שופר במחנה, איזה שופר הוא תקע בראש השנה? איזה שופר הם היו? זכרו לפניי שופר של אי, יזכור לכם אלו של יצחק אלין, איזה שופר היה לו? תשאל אותו, הוא העביר ליהושע, יהושע ראה אותו, נכון? יהושע העביר את זה לזקנים, זקנים נביאים, איך פתאום היה פה פשלה? עוד שואל הרמב״ם. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי צדר כפות מרים, דורשת הגמרא בסוכה, בפרק הלולב והגזול, למד א' ולמד ב' ולמד ג', מה זה פרי צדר, מה זה כפות מרים, מה זה ערבי נחל, אולי זה זה, אולי זה תפוז, אולי זה לימון, סליחה, איזה ארבעת המינים היה למשה רבנו? איזה ארבעת המינים היה לכל הדורות, לאורך כל הדורות? מה הגמרא צריכה להגיע לידי מסקנות או לשאול כל מיני שאלות? ועוד שואל הרמב״ם, הגמרא מביאה באמת כמה פירושים על כל מצווה ומצווה, על כל דבר ודבר בתורה, וכל מיני פסוקים מפרשת את זה, כל מיני כיוונים. ויש דברים שלא מובנים בתורה, כמו תפילין, ויש לנו כל כך הרבה מחלוקות בתפילין עצמם. ויש דברים שהגמרא פתאום אומרת, הלכה למשה מסיני. למה תפילין שחורות, הלכה למשה מסיני? למה מרובעות, הלכה למשה מסיני? למה צריך ככה, הלכה למשה מסיני? סליחה, שואל הרמב״ם. וכי שאר ההלכות הם לא למשה מסיני? מה, שאר הדברים הוא לא קיבל מסיני? מה ההבדל בין ההלכות האלו לבין ההלכות האלו? ואיך ייתכן, bottom line, שיש לנו כל כך הרבה מחלוקות? באמת, יש לזה כל כך הרבה פירושים, מכל כך הרבה הסברים, נצלם סייעתא דשמיא, לנסות להסביר איך באמת השתלשלו הדברים, ואיך יכול להיות שכולם צודקים וכולם אמת, ואיך יכול להיות ששבעים פנים מהתורה וכל הפירושים אמת. ואיך נדע מי הוא צודק? מי צודק?
כולם צודקים. לכן, המהר"ל באמת מסביר, המהר"ל בפירושו באר הגולה, הקדיש ספר שלם, יש לו סדרה שלמה להסביר, את כל המחלוקות בחז"ל, ואני עוד לא דיברתי על האגדות בחז"ל, ועל כל הפירושים המדרשים. אני אתן לכם דוגמה לפני שנתחיל, שזה גם בכלל, זה עוד שיעור אחר, וכל המחלוקות בהלכה זה עוד שיעור אחר, זה סדרה. אבל נתחיל לאט לאט. האגדות חז"ל, שואלת הגמרא, איך אדם הראשון נוצר? אחור וקדם צרתני, אומרת הגמרא, זכר ונקבה בראם, איש מפה ואישה מפה. יש דעה אחרת? לא, בראת האדם והוציא את החווה מהצלע. יש דעה אחרת שנולדו שתי חוות. שתי חוות, הפעם ידעתי אישה כי לקוחה ממני, הפעם. מה פירוש הפעם? כי לפני כן ברא לו הקדוש ברוך הוא את חווה ולא אהב אותה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אקח אותה כי לקוחה ממך. לקח ממנו, סליחה, מי צודק? תגיד, אתה לא סגור על עצמך? מי? על אסתר. שואלת הגמרא, מה אסתר? בת כמה הייתה אסתר? יש כאלה אומרים, הייתה בת 40, יש כאלה אומרים, הייתה בת 70, יש כאלה אומרים, בת 75, בת 80. סליחה, יש לך בעיה בלוח זמנים? אם אתה לא יודע בבירור, מה אתה... איך יש דעות כאלו ודעות כאלו? על עשיו, על יעקב, על אברהם אבינו, ואיך הוא היה ומה הוא עשה, וכל מיני דברים, משה רבנו, ואיך האחים, ואיך... כל מיני סיטואציות וכל מיני מדרשים. כל מיני מדרשים סותרים אחד את השני. איך זה יכול להיות? מה? הרי כל הארי כותב, המקובלים כותבים גם כל מה שכתבו, כל הראשונים, כל התנאים וכל המוראים, עד הדורות האחרונים, הכל נכתב ברוח הקודש. וכך מביא גם כן ספר בעל התניא, מביא שהכל נכתב ברוח הקודש. כל הראשונים לא כתבו את הספר, סתם הכל מרוח הקודש. אז איך יכול להיות? אם מרוח הקודש, אז איך זה יכול להיות? שכל הפירושים סובלים, עד כדי כך שהגמרא אומרת, והלכת כתקול התנאי וכולו המוראי, כולם צודקים. 12 דעות בגמרא, הגמרא בבא בתרא מביאה, מי זה היה איוב? 8 דעות. היה בימי שופטים, היה בימי פרעה, היה בימי מרגלים, היה בימי שלמה... איך יש כל כך הרבה? יש דעות? לא היה ולא נברא. אז תחליט, הוא היה או לא היה? משל היה. כל ספר איוב זה משל. כך אומרת הגמרא. מה, הם לא היו סגורים על עצמם? איך זה יכול להיות? זה... נושא של אגדות, ויש אגדות בחז"ל שבכלל תמות שאין בהן פשט, אי אפשר להבין בהן פשט. אם אני אספר לכם את הסיפורים של רבא בבא חנה במסכת בבא בתרא ע"ג ע"ד, סיפורים שאי אפשר בכלל לתאר, על דג ענק שהוא ראה שנפלט לים והרג 60 כרכים, ומהעצמות שלו בנו 60 ערים, ואכלו במשך 3 שנים מהשמן שהיה לו בעין, ואיזה יצורים הוא ראה, אדם שרוכב על החומה עם סוס ומעביר 8 כוסות יין, ושום טיפה לא נשפכת. וזה רבא בבא חנה מספר לך סיפורים. איזה פשטים, הגאון מווילנה איך מביא לי איזה פירושים. זה תורת האגדה. יש דברים אפילו בתורה שאינם כפשוטם. אפילו בתורה עצמה שאינם כפשוטם. זה, יש לי ספר שלם על האגדות. כל הפירושים, כל המחלוקות, כל הדברים, המון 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 פירושים, המון המון הסברים. ובאמת הרבה דברים מאוד קשים להבנה, ולכן מי שלא יודע את המפתחות ולא יודע את הדברים, יכול חס ושלום להגיע לידי בלבול. איך נקרא הספר? לכן... מה? איך נקרא הספר? לא, עדיין לא יצא לאור. אתה רושם אותו? כן. טוב, יש ספר שלם על הש"ס. ולכן, לפני שאנחנו מתחילים, לידה נאמנה, כותב הרמב״ם, שכל מה שאמרו חז"ל, וכל מה שכתבו, אין בגמרא, במדרשים, בספרים, במחילתא, בתוספתא, בכל המדרשים, על כל התורה כולה, בזוהר, בכל הדברים, הכל אמת לאמיתה. ואין לנו שום פקפוק ושום ספק שהכל מה שכתבו ידוע, הכל האמת לאמיתה. גם תמצא סתירה וגם תמצא דברים שלא מתאימים להשתנו התוואים בדורנו הרבה דברים, מה שהיה בגמרא, אבל הם היו בקיאים בהמון חוכמות, בכל הגלקסיות, בכל הדברים של האדם, בכל החקלאות, בכל הדברים הבריאה שלנו, בעצמנו אין מושג, ואפילו לפילוסופים ולמדענים היום, שאחרי אלפי שנים הגיעו למה שחז"ל ידעו כבר לפני אלפי שנים. לכן חייבים לדעת קודם כל, פיריד, כל מה שאמרו חז"ל, הכל אמת לאמיתה. ואדם שמפקפק חס ושלום בדבר אחד שמהתורה, דבר אחד שאמרו חז"ל אפיקורס, שלא קם לתחיית המתים ולא יהיה לו חלק עולם הבא, כך אומרים חז"ל. למדנו את זה שבוע שעבר.
כל מי שכופר בתורת משה ואומר מה יענו לרבנן, וכל מה שכתבו רבנן סתם המציאו מעצמם, לא יהיה לו חלק בעולם הבא. אחד מאותם אלה של... אפילו שכתוב כל ישראל שנכון לעולם הבא, חוץ מהאפיקורס. לכן פיריד זה אמונה, גם אם אתה מבין, גם אם אתה לא מבין, גם אם יש לך שאלות, גם אם יש לנו דברים, הכל אפשר ללמוד והכל אפשר להבין. עכשיו, בוא ניגש מה שכותב המהר"ל. אומר המהר"ל, התורה, אומר המהר"ל, התורה נקראת בשם שירה. ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, שימה בפיהם, נכון? ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, יש לכל אדם מצווה לכתוב ספר תורה. שואל המהר"ל, למה התורה נקראת שירה? מה מיוחד בשירה? מה מיוחד בנגינה? עד כדי כך שגמרא מעיד במגילה למדבט, כל השונה בלא נעימה וקורא בלא זמרה, עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי חוקים ומשפטים לא יחיו בהם. אדם שלומד לא בניגון, חס ושלום, או שואל אביי, וכי לא ידע לבשום מקל למשפטים לא יחו ככר יחו? אדם שלא יודע לנגן, מה קראת לו? חס ושלום שלא יחיה? אומרת הגמרא, הם היו לומדים, ככה תוספות כותבים, שכל הלימוד היה הכל בנגינה. וככה היום בעולם הישיבות, תראו, אומרת הגמרא, אומרת המשנה, נכון? תשאלו את נצח. ומי שלמד גמרא, זה המתיקות שיש, כל העומק וכל הסברות וכל הזו היו נכנסים, ופתאום מבינים את הפשט הזה והפשט הזה, ואיזה סיטואציה זה מעמיד, וזה מעמיד, ופתאום לא ייתכן שיש דעה אחרת, ואז דעה אחרת, ופלפולים ולעומק ועוד רובד ועוד רובד. זה היופי בתורה. אומר המהר"ל, למה נקראת התורה שירה? כמו בנגינה, ניקח לעצמנו, יש שבע תווים, דו רה מי פה סול לה סי דו, תהיה כל היום בדו דו דו, שעמם, תהיה בסי גם. מה זה דני? כל התווים כולם, יש כמה שירות, ויש אחד שמנגן על סנטר, אחד על אורגן, אחד על תופים, אחד על גיטרה, אחד על... כל אחד, הרמוניה שלמה, זה היופי שיש בנגינה, זה היופי שיש בשירה, שיש כמה וכמה וכמה רבדים. זה מה שכותב המהר"ל בהקדמה שלו לאגדות. ומה הוא כותב עוד? שכל אחד ואחד אנחנו אומרים ותן חלקנו בתורתך. כל אדם יש לו חלק בתורה ויש לו חלק בהבנה שונה מהשני. לפי חלק נשמתו ולפי הבנתו ולפי מה שקיבלה נשמתו בהר סיני. כך אומר המהר"ל. כל אדם שעמדנו על הר סיני, כל אדם קיבל חלק בתורה, לכן כולם, יש מצווה לכתוב ספר ולכתוב חידושים. ואיך אדם יכול לכתוב, מי אתה בכלל שתכתוב חידושים, מי אתה שתכתוב הסברים? כל אדם יש לו חלק בתורה, פתאום מבין את הפרשה הזאת ככה, מבין את ההסבר הזה ככה, מבין כל מיני פירושים. ותכף אנחנו נגיע מה מותר לכתוב, מה אסור לכתוב, איך, איפה הגבול? איך אני יכול לחלוק או להגיד הלכה מסוימת? איך פוסקים היום מביאים, אנחנו תכף נגיע לפסיקה, לסמכות חז"ל בפסיקה. איך הוא יכול לכתוב תשובה בהלכה, בום, כותב ספר. הבן אדם בן 30, בן 40, אברך בא, כותב ספר, זה הלכה. סליחה, מי שמחה להיות? זה שייך לפסיקה, תכף נגיע. אבל כולם צודקים, אומר המהר"ל, כי אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אומר המהר"ל, כמו שיש 12 שבילים ברקיע, וכל עם ישראל מחולקים ל-12 שבטי ישראל, שכל שבט ושבל, כמו שדיברנו, אז עם הדגלים, יש לו את הדגל שלו, את המיוחדות שלו, את עבודת השם שלו, את הדרך שלו להתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. כך, אומר המהר"ל, זה הזרמים שיש גם ביהדות, ולפי זה תבינו את כל הזרמים שיש היום, גם כן, וכל מה שלאורך כל הדורות היו, היו כל אחד מנהגים, כל אחד לפי הדרך שלו וההבנה שלו, ואלה שהיו במרוקו ובתוניס ובאלג'יריה לא היו כמו אלה שבאשכנז ובספרד, וכל מיני פזורים במשך כל הדורות. אבל איך יכול להיות שחכמים הגיעו לתלמוד ונחלקו בכל כך הרבה דברים, כל כך הרבה מחלוקות? עדיין לא מובן. עוד יותר מזה, יש פסוקים שחכמים הוציאו מהקשרם. כתוב בתורה, עין תחת עין, שן תחת שן. אדם שהוציא שן לחברו צריך לעקור לו את השן. מי שהוציא לו עין צריך להוציא לו עין, ככה כתוב בתורה, נכון? כל אשר יעשה, כאשר עשה לאחיו כך יעשה לו. באו חז"ל במסכת בבא קמא, פרק החובל, פ"ג עמוד ב', דף פ"ד, עין תחת עין, עין וממון. אתה לא הכוונה שתוציא לו באמת העין, הכוונה תשלם לו על זה שפגמת לו בעין. עומדים בשוק כמה שווה עבד עם עין, כמה שווה עבד בלי עין, ותשלם לו את ההפרש.
סליחה, איך הוצאת את הפסוק מהפירוש שלו, הפשוט בתורה, הוצאת אותו מהקשרו. ועוד יותר מזה, ברייתא דרבי ישמעאל אנחנו אומרים כל בוקר. כל בוקר אנחנו אומרים, אלו מידות שהתורה נדרשת, בקל וחומר, מגזרה שווה, מבינינה וכתוב אחד, מבינינה ושני כתובים, כלל ופרט, כלל ופרט וכלל. לומדים מפסוק אחד, בכלל אחד, על כמה פרטים. יש גזרה שווה שתי פסוקים, תתוו נאמר פה בסוכות, תתוו נאמר בפסח, מה פה להלן, ביום הראשון חובה לאכול כזית, אף פה לאכול כזית. יש קל וחומר, אתן לכם דוגמה לקל וחומר, מאיפה יודעים שמותר להציל אדם, לחלל עליו שבת בשביל להציל אותו? אומרת הגמרא בשבת קל וחומר. אמר משה רבנו, אומרת כך דורשת הגמרא, ומה ברית מילה? על עבר אחד מותר לחלל שבת, כן? על ברית מילה, דוחה גם שבת. אז על עבר אחד, אז גופו של אדם שחס ושלום נמצא בסכנה על אחת כמה וכמה, זה קל וחומר. למדנו הלכה ממידה בתורה, 13 מידות, כנגד 13 מידות של רחמים, יש לנו 13 מידות בתורה, ברייתא דרבי ישמעאל, וכל מידה ומידה, יש כללים בתורה, איך ללמוד. כל תנא וכל המורה הם ידעו את כל הברייתות וכל המשניות. כך אומר התוספות, בחולין קופי יד עמוד ב', ובא מציע קופי יד על יד עמוד ב', שאין תנא והמורה שלא ידעו את כל הברייתות וכל המשניות בעל פה. רק מה? יש גמרא אחרת, בבקם עד אפנוני, שיש פסוקים שהם לא ידעו, לא הולכים בחומש טוב, כי לא היה להם חומשים הרבה בזמניהם, אבל ידעו את כל הברייתות וכל המשניות בעל פה. ואומרת הגמרא, אז איך הם היו דורשים? מכל המידות שהתורה נדרשת, כך היו לומדים גזרה שווה, זה למד ככה. אין אדם יכול לדון גזרה שווה מעצמו, אלא אם כן קיבלה מרבו. גם קל וחומר, גם כלל ופרט, פרט וכלל, אלא אדם כאין הפרט, מה שאותו שייך לאותו, לאותה הלכה. כך הגיעו להלכות, וכל אחד היה דורש את אותו עניין שהיה שייך לאותו דבר, כך הגיע למסקנה ולהלכה שהגיע אליה. אבל עדיין, איך אפשר להגיע ולהבין דבר כזה? ושאלה אחרונה, לפעמים אנחנו רואים כביכול שיש מסחרה בתורה. מסחרה. אני אתן לכם דוגמה. יש איסור של ריבית בתורה, נכון? איסור של ריבית. מה זה איסור של ריבית? אדם אסור לו להלוות 4 שקל בשביל להחזיר 5. זה ריבית קצוצה. באו חז"ל ועשו היתר עסקה. מה הבעיה? נעשה הרמת ריבית. אנחנו כאילו שותפים, ואנחנו זה הרווחים, ואתה מחזיר לי את הרווחים. היתר עסקה זה כל הבנקים, כל... יש איסור של שמיטה, שאסור לאכול מפירות שביעית. באו חכמים ועשו היתר מכירה. בוא תמכור את הגוי, תמכור לו אותה שנה של השביעית, ואז כל הפירות זה שייך לגוי, ואז אני אוכל מהפירות, אבל זה לא הדבר שלי. סליחה? מה, אתה פתאום עושה קומבינות? איך חז"ל, ותראו מכירת חמץ, ויש עוד הרבה דברים שמקוממים אנשים ולא מבינים איך זה פועל. אפילו תראו דבר פשוט. איך יכול להיות שאדם מקדש אישה ואומר לה, רק מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, אומרת הגמרא, אסר אותה על כל העולם וכל מי שנוגע בחייו כרת, כל מי שבא עליה חייו כרת, כל מי שנוגע בחייו לה, ואשת איש, שאם אדם בא עליה, נולד ילד ממזר, איך? לא עשיתי כלום. רק אמרתי, מה יש באמירה שלי שהיא פתאום נהייתה אשת איש? ולמה צריך את העדים ואיזה כשרות בעדים, ואם יש עדים פסולים אז היא לא אשת איש? סך הכל אמרתי, מה הכוח שיש לי באמירה? אני באמירה יכול להתחייב בתרומות מעשרות, בצדקות, בכל מיני דברים. מה הכוח של אמירה ושל נדרים ושבועות וחרמות? ואדם נודר נדר שלא ייגע במשהו. על מנת שאני לא אוכל את הבורק הזה זה שבוע, אסור לי לגעת. על מנת שאני לא אכנס לבית זה פלוני, 30 יום. על מנת... כל כך הרבה דינים, מה? איך אפשר להסביר את זה? לכן אדם שלא לומד את הכל לעומק, ויודע את כל הפסוקים, את כל הדרשות שחזל, כל הגמרות, הכל לעומק, הוא עומד ומשתומם, איך באמת כל התורה הזאת, וכל ההלכות, וכל כביכול המצאות, שאנשים חושבים שהכל ממציא, וכל אחד מה שבא לו, אומר מעצמו. אז תראו מה שכותב, הכוזרי. אומר הכוזרי, אמר החבר, דע אדוני המלך, היה הכוזרי, זה דיאלוג בינו לבין המלך, הכל מיני, כל הפילוסופיות וכל הדברים הקשים וכל הדברים באמונה, בחז"ל,
והתורה והגויים, הכל הכוזרי, ספר מאוד מאוד מעניין, מאוד מרתק, קשה קצת להבנה, אבל ככה הוא עונה לו. דע אדוני המלך, הוא שאל אותו, איך יכול להיות שיש כל כך הרבה מחלוקות? שמעולם לא נפל מחלוקת בחזל על העיקרים המקובלים, אלא על פירוש מקצתם, כגון תקיעת שופר בראש השנה. ואף אגב שנאמר תקיעה או תרועה בחצוצרות, מעולם לא עלה איש על לומר שתרועה של ראש השנה תעשה בחצוצרות. כתוב תקיעה בחצוצרות, בכלי שלא יהיה שופר, וכן מסכת סוכה מזכירה את רוג, על פרי עץ אדר, ואין חולק על זה. ככה עיקר מקובל בתורה שבעל פה. על העיקרים של כל מה שיש בתורה לא נפל שום מחלוקת. כולם מסכימים שאותו שופר, אותו אתרוג, אותם דברים, אותה סוכה, אותו שבת, את הכל. רק על פירוש מקצתם נפלה המחלוקת. איך זה קרה? כך הוא כותב. כגון, רבי יוסי מכשיר בשופר, לא של עין, של פרה, שסובר שגם הוא בכלל שופר. וזה לא קשור לעיקר בשום פנים. למה? זה רק בפירוש, איזה שופר. וכן מלאכות של שבת. כולם לא חולקים שיש 39 מלאכות שבת. רק איך המלאכות מותרות או אסורות? באיזה אופן? מה התולדות? יש לנו אבות ויש לנו תולדות. אבל אף אחד לא חולק שאסור לעשות למתת מלאכות שבת. אף אחד לא חולק בדברים העיקריים של היהדות, אין שום מחלוקת. כך כותב הגוזרי. וכך כותב גם הרמב״ם. ומהר"ל מסביר את זה ככה. מה שהיו חולקים חכמים, דברים שנחשבים כמו עלים לאילן, ופרטי פרטיים שאפשר שלא יצטרף דברים פרטיים דקים, מזה המחלוקת דקותם. לגודל התורה שיש ענפים דקים בלי שיעור, כמו שלא ימנע באילן. שהתורה זה האילן, ויש לנו את הענפים שזה המצוות, ויש את העלים ועלים ועלים ועלים, שבזה כל הדברים וכל הפרטי פרטים, בזה נפלה המחלוקת. איך זה קרה? וכך הוא כותב, שהתורה כמובן על פעם לא נשכחה מעם ישראל, שכל, לאורך כל הדורות, כולם הניחו תפילין, והתפילה, והמזוזות, והשמירת שבת, רק בפרטי פרטים היו המחלוקות. והוא מביא פה, הרמב״ם מהקדמה למשנה, מביא איך התורה מתחלקת לחמש, הרי יש לנו פשט, דרש, רמז, זוד, שיש לנו פשט, מה הפשט של הדברים? יש לנו דרש, איזה דרשנות דורשים, דרשינם כאן מכון, דרשינם מפה, דרשינם משם, דורשים כל מיני פירושים, יש לנו אחרי זה רמז, כל מיני רמזים, מה זה רומז? נולב רומז לזה, סוכת רומז לזה, זה רומז לזה, כל מיני רמזים, ויש לנו סוד שזה כבר שייך לתורת הקבלה, הרובדים העמוקים, מה מסתתר מאחורי התפילין, מה מסתתר מאחורי תלית, מאחורי מצוות ציצית, מאחורי שבת, מאחורי תפילין, כל מצווה ומצווה, מה מסתתר, מה המניעים ומה הכוחות שפועלים בעולם ובעולמות, וההשתלשלות של העולמות, מה הפועלים, זה כבר שייך לתורת הסוד. אז הוא כותב פה שיש פה גזרות וסגים שהוסיפו חכמי ישראל, שהם היו צריכים לבצר את החומות באותם זמנים, שבאותו מה שהתורה כתבה, שנקרא דאורייתא, באו חכמים ונקרא דברי סופרים, שעשו גדרים, וסייגים של אדם לא ייפול בעבירה עצמה. אפילו שמהתורה אותו דבר מותר, כן? באו חכמים ועשו גזרות וסייגים שאדם לא ייפול בעבירה עצמה. שכל מיני דברים, בדיני הראיות, בדיני שבת, כל מיני דברים שאדם לא יגיע לעבירה עצמה. באותו דברים שקבעו חז"ל, כמו עירוב בשר וחלב, שאף על פי שהתורה אמרה, לא תבשל גדי בחלב אמו, שדרשינו בגמרא, אחד לבישול, שלוש פעמים נאמר בתורה, אחד להנאה ואחד אחד לבישול, אחד לאכילה ואחד להנאה. ומהתורה לא כתוב עוף וחלב, כתוב רק בשר וחלב. לכן אחד מהמוראים אמר, בשכונותי, בעיר שלו, היה אוכל רבי יוסי הגלילית, כמו שאמרנו, היה אוכל עוף וחלב. למה? כי מה שחכמים גזרו באותה תקופה אחר כך, גזרו כדי שלא יתערבבו העוף והבשר והחלב ולא ידעו מה בשר בהמה ומה בשר עוף, לכן גזרו שהכל אסור. זה גזירת חכמים. מהתורה אין איסור לאכול עוף וחלב, לכן רבי יוסי הגלילי. וכן על זה הדרך בכמה וכמה דברים שחכמים ראו באותה שעה, באותו זמן, ותקנו לנו גזרות וסייגים. שזה הדברים האלו מדרבנן, שיש לנו גם שבע מצוות דרבנן, יש לנו דרייג מצוות 613, ויש לנו עוד שבע מצוות דרבנן. איזה מצוות יש לנו דרבנן? יש לנו את חנוכה ופורים, ויש לנו הדלקת נרות, ויש לנו שבע מצוות דרבנן, שביחד יוצא 620 כמניין כתר, שזה מה שאנחנו אומרים, כתר ייתנו לך
מלאכים המוני מעלה. זה הכתר שאנחנו נותנים בקדושה, בשיא של יום השבת, כתר יתנו לך המונים המון למעלה. ודבר נוסף, היה תקנות שתקנו חז"ל בדורות שונים ומסיבות שונות, כמו שינויים בדיני כתובה, גם זה חלק מכל מיני דברים, ולא לא ממשנה תורה, ולא משנה מהתורה כלום. וכל מיני סוג, והתפילות שהוסיפו אחרי זה, שלא כתובים בתורה, וכל התפילות וכל הברכות שהיו, שמה שהגמרא אומרת, ראה דוד שהיה מגפה בעם ישראל, עמד ותיקן 100 ברכות בכל יום, עד שנעצרה המגפה, נכון? לא היה בימי חז"ל ברכות, לא היו מברכים ברכות על כל דבר ודבר, היה רק אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, וגם עד שאברהם אבינו שתיקן תפילת שחרית ומנחה וערבית, ויעקב אבינו, ואחרי זה היה 100 ברכות שתיקן דוד המלך, ועד שהגיעו לאנשי כנסת הגדולה שהם סידרו את סדר התפילה, והכל מההתחלה עד הסוף, את כל ברכות השחר, את כל התפילות שיש לנו היום, עד שהכל כבר נקבע, אחרי שבית המקדש גם נחרב, נשלמה פרים שפתנו, פעם זה היה הכל על ידי עבודת הקורבנות, היום זה עבודת התפילה, וכן על זה הדרך, אבל לא היה מחלוקת בעיקרים עצמם. אבל אומר המהר"ל דבר נוסף, איך יכול להיות עדיין שיש מחלוקת? זה אומר בקור וזה אומר בקור. איך אתה יכול להיות? תחליט. זה מותר או אסור? איך אתה אומר שזה נראה ככה וזה נראה ככה? רבי עקיבא והיו מתווכחים ביניהם. היה נראה, אומרת הגמרא בסנהדרין דף כ"ד, בשעה של ריש לקיש היה לומד, היה נראה כמו מרים שתי ערים ותוכנם זה בזה. היה מחלוקת והיה נעשית התורה, אומרת הגמרא ביבמות דף ט"ז, באותו היום שנחלקו בית הלל ובית שמאי. נעשית התורה כשתי תורות. כביכול התפצלו, הגיעו עד כדי כך, איך יכול להיות? אז הרמב״ם באמת יש לו ביאור ענק להסביר את הכל, איך היה הכל. אבל אני אתן לכם דוגמה מה שכותב המהר"ל. אומר המהר"ל, תאר לעצמנו שיש שתי דלתות לחדר. יש בחדר כיסא ויש בחדר שולחן. אחד מסתכל מהדלת הזאתי, ואחד מסתכל מהדלת הזאת. הוא רואה קודם כל את השולחן ואחרי זה את הכיסא. הוא רואה קודם כל את הכיסא ואחרי זה את השולחן. מי צודק? מי צודק? שניהם צודקים. אבל הוא אומר, אתה לא רואה, אני אומר לך שיש קודם כל שולחן ואחרי זה כיסא. הוא אומר, מה פתאום, יש כיסא ואחרי זה שולחן. שניהם צודקים, כל אחד מהמבט שלו, מה שהוא מסתכל. הוא אומר גם כן, ניקח דוגמה דף. יש דף שיש לו מלמעלה למטה, יש דף מלמעלה למטה, יש אחד שמסתכל על העובי, יש אחד שמסתכל על השורות, יש אחד מסתכל על הרוחב, יש אחד מסתכל על הגודל, כל אחד לפעמים משהו מסתכל על כל דבר ודבר, יש אחד אדם שמעניין אותו איזה, כמה, מה ingredients, מה זה, מה הבקבוק, מה הפקק, כל אחד לפי ההסתכלות שלו, ההבנה שלו, והחלק שקיבל אלוק המימן, ולכן כל אחד ואחד, שמה ההבנה שלו, היה כאלה שהיו מבינים מאוד גדולים בדיני ממונות, יש כאלה הלכה כרב באיסורי, הלכה כשמואל בדיני המונות, הוא היה יותר חריף ויותר מבין. יש תנאים והמוראים שהיו מבינים בדיני הגדה, יש אחד בדיני, ללך אצל נגעים ואוהלות. אל תדבר איתי בן, אתה לא מבין בזה, אמר לו. רבי עקיבא, כלך אצל נגעים ואוהלות, אתה יותר מבין בזה, כל אחד לפי. אותו דבר, מה שכותב הארי, שבית הלל היו יותר חסד, לכן בעולם הזה. מידת החסד, לכן הם סגר לך כמו בית הלל, כך כותב הארי. ולעתיד לבוא ייפסק כמו בית שמאי, איך יכול להיות שייפסק כמו בית שמאי? סליחה, אם טעו או לא טעו? לא, הכל דברי אלוקים, דברי אלוקים חיים. רק מה? בגלל שהם היו קשים ובגלל שזה היה דין והיה להם מאוד מאוד תקיפים, לכן לא נפסקה הלכה כמותם. עכשיו רק לעתיד לבוא בימות המשיח. ואומר, והוא ממשיך ואומר, נתאר לעצמנו, אדם ישאל, אז כמו מי אני פוסק? תשמע, אם יש כל כך הרבה מחלוקות, עזוב, אני לא עושה כלום. של מה, מי אמר שהוא צודק? תשמע, אני מעיין רק בתורה, מה שבתורה כתוב אני עושה. מה שאנחנו אומרים אני לא עושה, של מה אני... התורה לא כתבה לי. וזו הטעות הנפוצה בהרבה אנשים, שחושבים שיש separation בין התורה שבכתב לבין התורה שבעל פה. אי אפשר להבין שום דבר מהתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. בלי הגמרא לא תבין שום מצווה ומצווה. תלך אחד אחד ותראה מצוות, לא תוכל להבין בלי פירוש בגמרא. לא תוכל להבין כלום. אין דבר כזה אדם מדרבנן. לכן אומרת הגמרא, יזהר בדברי סופרים יותר מדברי תורה. שאדם שמזלזל בדברי סופרים, אפילו בנטילת ידיים, אפילו בברכות, אפילו בדברים קטנים,
שכל מזה מביאה מתניעת ידיים בא לידי עניות, וכל כך הרבה דברים נאמרו על זה. למה? שכל מה שגזרו חכמים, וכל מה שגדרו, וכל מה שאמרו, וכל מה שפרשו, הכל אמת לאמיתה ודברי אלוקים חיים. אבל איך יכול להיות שחכמים הוסיפו על התורה? כתוב לא תוסיפו ולא תקראו ממנו. איך יכול להיות? על זה הביא המגיד מדובנה, משל. מה זה לא תוסיפו ולא תקראו? מספר המגיד מדובנה, פעם אחת, היה איזה אדם שנתן, הלווה כלי לחברו. אמר לו, תשמע, אין לי פעמותים בבית. לך יש שתי זוגות, תביא לי פעמותים להדליק. ערב שבת אני אחזיר לך. מביא לו, הדליק ערב שבת. אומר לו, תשמע, הפעמותים שלך מתו. לא יודע מה קרה להם, הדלקתי אותם, מתו. מה תגיד, אתה בסדר? מה, איפה? מה נסגר איתך? לא, סליחה, אמר לו. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, נהיה לי שתי פעמותים. הפעמות שלך ילד עוד אחד. ואז ככה הביא לו עוד כלי, אמר לו עוד ילד, ואמר לו, תגיד לי, אתה בסדר, מה? ואז בחזרה הוא הלווה ממנו, ואז הוא אמר לו, איפה הפעמות שלי? אמר לו, לא יודע, הוא מת. אמר לו, מה, אתה טיפש, איך הוא מת? אמר לו, אם שלך יכול ללדת, גם שלי יכול למות. אחר אומר, מגיד, לא תוסיפו ולא תגרעו ממנו. אם אתה תוסיף משהו על התורה, אתה בסוף גם תגרע. אל תשנה כלום. אז איך באו חכמים והוסיפו? איך יש לנו כל מיני חגים וכל מיני מצוות וכל מיני דברים שאנחנו אשר קידישנו במצוותיו וציוונו? שואלת הגמרא בסוכה בדף בן וב, מה זה וציוונו? היכן ציוונו? לא ציוונו בתורה. היכן ציוונו לבר בורא מיני מזונות? היכן ציוונו להדליק נר של חנוכה? היכן ציוונו? אשר קידישנו בצוות על נטילת ידיים, היכן ציוונו? המוציא לחם מן הארץ, היכן ציוונו? לא כתוב בתורה. אומרת הגמרא, היכן ציוונו? מלא תסור. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. וכבר התורה, אומר הרמב"ם, כבר התורה רמזה וכתבה בפירוש, בתוך התורה שיהיו מחלוקות בעם ישראל לעתיד לבוא בגלל שהתפזרו בכל האומות. לכן אומרת התורה, אחרי רבים לעתות, אם אתה רואה שיש מחלוקת ואתה לא יודע כמו מי לפסוק, כמו מי ההלכה, כמו מי אני אפסוק, אחרי רבים לעתות, שיש לך רבים, מה שהרבים אומרים. על זה פעם אחת בא אחד האפיקורסים לאחד הרבנים הגדולים ואמר לו, כתוב בתורתכם, אחרי רבים לעתות, מי הרוב פה? אתם כולם קבצוצים, כמה? 15 מיליון? 20 מיליון? אנחנו 7 מיליארד! אנחנו צודקים! תראה כמה קריסטי פיפול נוצרים וכל מיני זה ו... מיליארדים! מיליונים, הרבה יותר מעם ישראל, אחרי רבים לעתות. סליחה, למה אתם? מי אמר שאתם צודקים? אמר לו, אתה יודע מתי נאמר אחרי רבים לעתות? מתי שיש לך ספק. אתה לא יודע כמו מי לפסוק, יש לך... זה אומר ככה, זה אומר ככה. שניים באים ואומרים שפלוני רצח את פלוני, עוד ארבע אומרים, מה פתאום? בכלל היה במקום אחר. עוד עשר אומרים, מה פתאום? בכלל... כמו מי אתה הולך? יש לך ספק. אתה הולך כמו רבים. ככה, בדיני ממונות, דיני נפשות גם. יש מחלוקת. האם הולכים על פי הרוב, בדיני ממונות, או רק בדיני ממונות. מחלוקת בגמרא מסנהדרין, בבקר, בכ"ז עמוד ב' וכו'. אבל, שיש לי ספק, אבל בתורת השם אין לנו ספק. אין לנו ספק שהכל אמת לאמיתה, הכל קיבלנו מידי בורא עולם, ויש הוכחות של תורה מן השמיים שלא תיתכן שכתובה על ידי מישהו אחר בעולם. מה שכתוב בתורה, ונדבר על זה פעם בהזדמנות, הוכחות של תורה מן השמיים, הוכחות לוגי ורציונל והוכחות מדעיות אחד על אחד, עכשיו תורה מן השמיים, שאחד על אחד שלא ייתכן ששום פסוק בתורה נכתב על ידי מישהו בשר ודם, ושום דבר מהגמרא שלא נכתב ברוח הקודש, הכל הוכחות. אבל זה כשיש לנו ספק הולכים אחרי הרוב. כשאין לנו ספק, לא הולכים אחר. אז למה באמת באו חכמים והוסיפו? לא תוסיפו ולא תגרעו ממנו. איך יכול להיות שבאו והוסיפו? אז מסבירים, נניח שיש לך בית. אתה עכשיו באת בשעה טובה, קנית בית, עשית חנוכת בית, סיסו ושמחו.
עד שגירת המניין, ברוך השם, עשית, עשית חנוכת בית, ברוך השם. אחרי שבוע התמזל מזלך וקנית גם רכב. באו אמרו לך, וואי, יפה, הוספת גם רכב. יש חנוכת אוטו? מה זה שייך? הבית, יש לי בית, והרכב הוא רכב. לא הוספתי משהו לבית, אני רק קניתי רכב ויש לי גם בית. שתי דברים שונים. גם חכמים, כך כותבים, שהוסיפו סייג או הוסיפו מצווה שהייתה באותם זמנים, או אותו גדרים שהוסיפו מצווה, אז הם הודיעו שמהתורה זה מותר, והם באו והוסיפו באותם זמנים שגזרו תקנה, או שגזרו לפרסום הניסה, או שבאותם זמנים שתקנו, באותם זמנים לעשות, להודות לקדוש ברוך הוא, ועמדו ותקנו מה שהגמרא מביאה, תקנו את ההלל, ואיך תקנו את כל הברכות שיש, ואיך עמדו בכל דור ודור שהיו מוסיפים לפי הזמנים ולפי הפוגרומים וכל הדברים שעברו כדי להודות לקדוש ברוך הוא. מאיפה תקנו ההלל, מאיפה תקנו ברכות, הגמרא מביאה את כל התפילות וכל הדברים שתקנו לאורך כל הדורות. הם לא הוסיפו משהו שאמרו שאנחנו מוסיפים מעל התורה, הם אמרו, מהתורה זה מותר, רק באו והוסיפו משהו אחר שבנוסף לתורה, ואז התורה אמרה לו, תעשו מן הדבר אשר אומר לו אחת ימין ושמאל, אפילו יאמר לך על ימין שהוא שמאל, אומר רש"י, אפילו יגידו לך משהו הפוך. זה אמונת חכמים, שמה שחז"ל אומרים, ומה שהם אמרו לנו, הכל, זה אמונת חכמים שאדם, לכן אומרת המשנה באבות, עשה לך רב יסתלק מן הספק. שיש לך רב, אתה יודע כמו מי אתה הולך, כמו מי אתה פוסק, אין לך שום ספק. יש לך הלכה, אתה יודע למי לשאול, לא פעם אחת כמו זה, פעם אחת כמו זה, פעם אחת כמו ככה, פעם אחת כל אחד לפי ה... יש לפעמים שאתה צריך, יש סיטואציות מסוימות שאתה צריך לדעת מכלול של כל מיני הלכות. בנושא ההלכות אנחנו מדבר כל המחלוקות בהלכה, איך הם הגיעו לכל המחלוקות ההלכה בין אשכנזים לספרדים, זה שיעור בפני עצמו, אנחנו לא נספיק היום. אני רק רוצה להמשיך עוד נקודה אחת. התורה באה ונתנה את הסמכות לחכמים לפסוק הלכות ולבסס את כל חומות הדת לאורך כל הדורות, כי הקדוש ברוך הוא ידע, כאשר תשאל על הימים ראשונים, התורה מביאה את כל הזה לאורך כל הדורות ואיך שיעברו ועזב וזנם אחרי אלוקים אחרים וזה, הכל מפורט בספר דברים, הכל מה שיקרה באחרית הימים ומה שהכל, מה שיעזבו, וחכמים תמיד והנביאים וכל הדורות שהיו לאורך כל הדורות יחזירו ויתקנו תקנות ויגדירו את כל הדברים כדי שישמרו על חומת הדת בעם ישראל וכדי שלא יעברו על כל הדברים שאסורים מהתורה או כל הדברים ש הם ראו חכמים לנכון ללמוד מהתורה, מכל מיני דברים, מכל מיני חגים, וכל מיני דברים שהיו מוסיפים לאורך כל הדורות. אבל למה באמת דברי חכמים נחשב כמו פסיקה, כמו הלכה? למה? אם התורה הייתה רוצה לכתוב לי את זה, הייתה מוסיפה. אם התורה הייתה רוצה לכתוב לי דבר כזה, הייתה מוסיפה את כל הפרטי הפרטים. למה אנחנו צריכים את חכמים לכתוב לי כל כך הרבה? יכול להיות נטילת ידיים, יכול להיות פחות, וכל זה, וכל התפילות, וכל הדברים. למה התורה לא כתבה את כל זה? שאל אותך שאלה, גם מישהו שאל אותי, תשמע, איך היום פוסקים כל מיני הלכות, מה כתבו לנו פעם, פעם היה להדליק אש, זה לא שונה, היום זה אחרת, מה, זה היום אולי הוא מותר לנסוע באוטו, ואולי מותר לעשות ככה, ואולי ככה, פעם זה היה אחרת, היום זה אחרת, אולי התורה קצת צריכה אפדייט, סליחה. מי אמר שמה שהיה זה גם היום, ואיך חכמים לומדים היום כל ההלכות שיש היום, מכל מה שהיה אז לכל הדורות, עד להיום תרגום למעשה. ניקח לדוגמה דוד שמש בשבת, תולדות חמה, תולדות האור, איך חז"ל הגיעו עד להלכה שמותר דוד שמש בשבת וכל מיני דברים, כל הטכנולוגיה והחשמל ובונה ומלבן ומבעיר ומבשל, איך המנורה מתבשלת, איך הגיעו לכל ההלכות עד היום. למה התורה לא כתבה את כל הדברים האלה? למה? כמו אני אתן לכם דוגמה, אדם עכשיו מלמד את הבן שלו נהיגה. עכשיו, מה תגיד לו מה לעשות בכל רחוב, בכל סמטה? תשמע, אם תפגוש כלב, אז תזוז לצד. אם תפגוש פרה, אז תעבור נתיב. אם תפגוש סוס, ואם יהיה לך את הכביש הזה, ייבנה בעוד 20 שנה בירושלים, תל אביב, אז תעבור לנתיב הזה. ו-595 תעבור ל... תשמע, בזמן שלמדתי אותו נהיגה, לא היה כבישים זה. מה, כל הזמן תתחיל לפרש לו? אמרת לו את הכללים,
מה קורה בכל דבר ודבר, והוא כבר לבד ממה שהכללים שנתת לו בנהיגה, נכון? הוא לבד ידע איך לנהוג ואיך לנתב ואיך לתמרן בכל סיטואציה שיהיה לו. ולפעמים במשך הדורות, אחרי כמה שנים, מתעדכנים כל מיני דברים של כל מיני תמורים, כל מיני הזהות על פי הזמן ועל פי אותו דבר גם כן בתורה. שהתורה נתן לנו את הכללים, מה שהקדוש ברוך הוא ונתן למשה מוסן סיני את כל התורה כוללת, את כל מה שאמרו החכמים ואת כל מה שעתיד ותיק תלמיד לחדש, אפילו דברי סופרים ודקדוקי הלכות וכל הפרטי פרטים שיש לנו עד היום. כל ספר שיצא בעולם, הכל ניתן למשה מוסן סיני, והכל ניתן למשה רבנו, ומשה רבנו ידע את הכל. וחכמים לפי הזמן הם פירשו והם תרגמו את הכל למעשה, כי הכל היה בעל פה. לא היה מותר לכתוב תורה שבכתב, תורה שבעל פה, לכן זה נקרא תורה שבעל פה. למה? על פי הקבלה יש עניין שהתורה שבכתב תהיה בספר, תורה שבעל פה תהיה רק בראש. למה שתלמיד חכם יהיה תלמיד חכם ספר תורה מעליך? כדי כך שהגמרא אומרת, אני בבלי טיפשי, אותם בבלים טיפשיים שהיו עומדים בפני ספר תורה ולא עומדים בפני תלמיד חכם. כי תלמיד חכם, למה נקרא תלמיד חכם? מפני שיש בו תורה, אתה מכבד את התורה שבו. איך אתה עומד לפני ספר תורה מפני תלמיד חכם? כל התורה נמצאת בתוך התלמיד חכם. לכן תלמיד חכם שנכנס צריך לעמוד לפניו. כמו והדרת פני זקן, גם זקן שנכנס צריך לעמוד לפניו, מעל גיל 70. אבל אפילו מת מה יניק וחכים, גם אדם צעיר. אתה בן 70? צריך יניק וחכים. לכן, חז"ל, התורה, כתבה לנו את כל הכללים, וחז"ל באו ופרשו כל מה שקיבלו למשה מסיני לאורך כל הדורות, רק תרגמו את הכל לכתב למעשה, מה שכל תנא וכל המורה קיבל ברוח הקודש מרבו ומרבו ומרבו. לכן זה השמיכה שהייתה מדור לדור, שמשה רבנו סמר, לא שמשה, שיהושע ויהושע זקנים וזקנים, שמיכה עד לדורנו היום, שיש שמיכה, שרב שאין לו שמיכה מהרבנות, או רב שהיום יש כל כך הרבה רבנים, כל כך הרבה לומדים וכולם זה, אבל משמיכה לשמיכה, מי ישמיך אותך? מי נתן לך רשות לפסוק? מי נתן לך, האם עברת מבחני, האם עברת? שמיכה מדור לדור, עד משה רבנו, יש לנו את כל הסדר השתלשלות הדורות עד משה רבנו, ולאורך כל הדורות הגיעו לכל התקנות, לכל הפסקים, לכל הדברים שהגיעו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, והכל ניתן למשה מסיני. וכל מה שאמרו אנחנו אומרים, הכל ברוח הקודש, וכל מה שיש לנו בגמרא ובתלמוד ובהלכות, רק מה? כל אחד לפי רבותיו, לפי מנהגיו, לפי מה שקיבלנו, לכן שקיבלנו הוראות השולחן ערוך, לכן קיבלנו את ההלכות, וכל אחד לפי הרב שלו, עד לימינו דורנו היום. וזה התורה שבעל פה, זה אחד הדברים החשובים שצריכים לדעת, שכל מה שכתבו חז"ל, כל מה שסיפרו לנו, וכל, הכל אמת לאמיתה. ויש לנו שאלות, יש לנו דברים שלא מובנים, וסתירות בחז"ל שיש, וכל מיני דברים, כל אחד קיבל, וכל אחד לפי ההבנה שלו, איך הוא מסתכל על כל הדברים, אבל זה מה שכותב האר"י ז"ל, שהסוד בתורת אלוקים, שאינה כשאר החוכמות, שיכולה לסבול את כל הדעות. בעולם הזה יש לנו רק מותר, כן? יש לנו צד אחד, שחור או לבן, נכון? אין לנו, אי אפשר שחור ולבן שיהיו ביחד, נכון? אפור, יש לך אור חייב או זכאי. אי אפשר לסבול את הכל. מספיק לי. אבל התורה, היופי שבתורה, היא שיכולה לסבול את כל הדעות. והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו את כל הפירושים של כל הדעות של כל אחד. לכן, הכל הלכה משה מסיני. לכן אומר הרמב״ם, שמה שנאמר הלכה משה מסיני, אומר הרמב״ם, שכחתי להגיד לכם את הרמב״ם הזה, אני אסיים בזה, ששאלנו איך יכול להיות שהשתרבבו כל הדברים, והגמרא התחילה לשאול איך ומה על שופר ועל כל מיני דברים, כי ממשה רבנו לא היה ספק שתקע בשופר, והיה לו ארבעת המינים, והוא מסר לו יהושע בן נון, אבל כשרבו התלמידים ורבו כל התקופות שעברו מדור לדור, התלמידים מפני שלא שימשו כל צורכם, לא שימשו כל צורכם את רבותיהם. זה הרב אמר ככה, מה פתאום? אני שמעתי ככה. אני אומר לך שהרב אמר ככה, כל אחד התחיל לפרש, עד ככה הגיעו כל המחלוקות. נעשתה את התורה כביכול כשתי תורות. ולכן, היה תקופות גם כן בימי השופטים שנשתכחו בימי אבלו של משה 300 הלכות, עד שבא עתניאל בן קנז והחזיר אותם, והשתרבבו. לכן הגמרא הביאה ללמוד מאיזה פסוקים לומדים, ואיך הגענו למסקנה, ואיזה שופר היה בדיוק משה רבנו, ואיזה לולה, ואיזה אתרוג, ואיזה זה, ואיך מכינים סוכה, ואיך כל הפרטי פרטים, כדי שאנחנו נדע את הכל. ומה שההלכה למשה מסיני אומר הרמב״ם, מה שהגמרא מביאה הלכה למשה מסיני, כל השיעורים, חציצים, מחיצים, כל מיני דברים שיש לנו היום, בסוכה, לבוד, כאילו אנחנו מסתכלים, כאילו יש פה שלושה טפחים, שהסרח מתחבר, כל מיני גודעסי, גודעכי, כל מיני הלכות מוזרות, כל מיני דברים בהלכות עירובין, בלחי, ששמים לחי, קורת זה, וזה כאילו עושה
עירוב של הכל, כל הדברים האלה, יש דברים, הלכה למשה מסיני אומרת הגמרא. זה קיבלנו מסיני, אין לזה הסבר. כך קיבלנו תפילין, הלכה למשה מסיני, אין לזה הסבר. אבל שאר הדברים שיש לזה הסבר, באו חכמים ולמדו הכל מפסוקים, והכל קיבלו למשה מסיני, וזה היופי שיש לנו בתורה, וכל הרבדים וכל הפשטים וכל מה שיש לנו היום, הכל נאמר למשה מסיני, ואנחנו רק צריכים ללמוד ולהבין ולרדת לעומקם של דברים, ובעזרת השם, ככה אנחנו נלמד ונתחיל לאט לאט ללמוד את הגמרא ואת המשניות ואת כל הפירושים, לראות את היופי שבתורה, את כל הצדדים שבכל הכיוונים, איך ייתכן שזה יקרה ככה וזה יקרה ככה וזה, ולהבין את הסברה של האמורה הזה והתנא הזה, ואיך כל אחד יכול לחלוק על השני, ואיך כל אחד, אין אדם יכול לחלוק על חברו אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין, לא כל אחד יכול לחלוק, לא כל אחד יכול לכתוב פירושים מה שהוא רוצה, כל אחד היה לו כוח, מה שהוא קיבל מרבותיו, והאדם גוזר גזרה מעצמו, אלא אם כן אמנם מרבו, כל אחד היה לו את הכלים והיה לו את הידע איך להשתמש בכל המפתחות וכל מה שאמרנו, הדרשות שהתורה נדרשת בהם וכל הדברים, וחס ושלום של להגיד שכל אחד רשע מעצמו, כתב מעצמו, הכל נאמר למשה מסיני, וזה התורה שבעל פה, וזה התלמוד, זה הגמרא שיש לנו שמונה 2,711 דפים, לכן הגמרא מתחילה דווקא בדף ב', שאף פעם לא תוכל להגיד סיימתי את הש"ס. תלמיד חכם תמיד נקרא תלמיד חכם, לא נקרא חכם. למה? כי תמיד אף פעם לא סיימת, תמיד אתה עוד פעם צריך ללמוד. אף פעם תראו בגמרא, לא מתחיל מדף א', תמיד מדף ב'. זה התלמוד בבלי, וזה העומק והיופי, ומי שצולל לעומק ורואה את המתיקות, ומי שהשתתף בשיעורים של הגמרא, יראה כמה זה מחדד את השכל. אם הקוריאנים באו לישיבת פונוביץ', באו לארץ ולומדים היום גמרות בדרום קוריאה ובכל מיני ארצות, שרואים כמה עם ישראל לאורך הדורות קיבלו את הפרס נובל, שאנחנו בקושי 0.0 משאר האומות העולם, ואנחנו קיבלנו מעל 120 פרסי נובל, רק מראה כמה החוכמה שלנו, הכל מהחוכמת התלמוד שעובר מדור לדור ה-IQ, והחוכמה שקיבלנו, וזה החכמים שיש לנו, חכמנו, זכרונם לברכה, זכותם תגן עלינו, אמן ואמן.